ערב טוב לכם מכיכר הבימה, ערב טוב למירב אלחדף. ראש חודש היום, ראש חודש טבת, חודש טוב לכם. אנחנו בתוכנית קצת מקוצצת לאור מה שאתם רואים פה. מה שלומך מירב? שלומי מצוין. אוקיי. מה שלומך שמעון? האמת סבבה, נרגע מהביקור מדובאי. נרגע? נרגע, כן, מתרגש ממעשי השלום הממשיכים. אני לא נרגעת האמת. למה? שוב מסתבר שאתמול משטרה בעצם מפלילה ראש ממשלה. על מה את מדברת? אני לא נרגעת לגבי התיקים האלה, לגבי העניין עם עוזי ארד, מה שגילינו. זה שבית המשפט בעצם מורה לפרקליטות לשפץ את כתב האישום. במקום שאולי כמו שאמור להיות במדינה מתוקנת, כשרואים כזה כתב אישום, פשוט להגיד, לא. חברים, כן. זה חרטה ברטה, אז תעזבו את תיק 4,000. זה מה שהכי מטריד אותי, כי אנחנו רואים קודם כל שהשופטים, בעצם כל אחד יש לו איזשהו תיק משל עצמו, אחד גם קיבל 100,000 שקל בטעות ולא בא לו להחזיר, פשוט כי פשוט קורה, לא. קורה. ומה שמטריד אותי זה שאין אף שופט בארץ שיאמר את הדברים בצורה ברורה ויגיד באמת לפני שנעבור לדעת, אני רוצה לספר לך משהו. אתמול הייתה ישיבה של מועצת העיתונות. אל תלכו, תאמינו לי, זה נוגע בסוף לכולכם. הייתה ישיבה של מועצת העיתונות, אני יודע מה היה שם. דליה דורנר פשוט שקרה את האנשים, את חברי המועצה. היא אמרה שלא הוקמה איזו עמותה, הוקמה, היא אמרה שלא מונה מנכ״ל. הייתה שם דת שטייף גם. היה שם מהלכים לא תקינים, הצבעות שלא על סדר היום לצירוף אנשים. אנשים שאמונים על אתיקה בתקשורת היו מזועזעים ממה שקרה, וחלק באמת מהאנשים היום פרשו, ואני חושב שעוד אנשים יפרשו במועצת העיתונות. אבל שמענו אותם? ואמר לי בן אדם, שמענו אותם כמעט בתקשורת? ולא, כי בסוף רובם באים מאותו מקום, אבל אמר לי בן אדם, הוא אמר, אני רואה איך השופטת דורנר, שהיא שופטת עליון, התנהגה, ואני חשבתי שהימין מבלבל את המוח. אני רואה את ההתנהגות, אני רואה את ההתנהלות, אני אומר, וואו, אני בשוק. ראינו את דינה זילבר עם הפואטיקה נוגעת ללב. ראינו את זה, אבל בואי נעבור גם לעניין הפוליטי. מוריאלה אקרבי, תשים לנו בבקשה את הציוץ שקשור לסדר היום, לפיתורים של גנץ, את חברי דרך ארץ. את בטח מאוד מעריכה את יועז הנדל. מוריאלה, בבקשה, תקריא, בבקשה. קוראים לזה דרך ארץ, כי עוברים דרך כל המפלגות בארץ. ציוץ לא רע. חבר יש עתיד, ציוץ לא רע. מה את אומרת על יועז הנדל ו... אני אומרת שיש כאן שני... אני באמת אף פעם לא מתבטאת בצורה כזאת, אבל סליחה. סליחה, אתה רגיש, אבל סליחה. יש כאן שני אפסים. למה ככה? סליחה. כשהם יכלו להקים מפלגת ימין בזמנו, אם באמת היה חשוב להם ההתיישבות וכל הדגלים שהם אומרים, וממשיכים לנדוד כזה בשביל ארץ ישראל. מה, את אומרת שהם אופורטוניסטים? תגידי ככה, למה אפסים? תגידי אופורטוניזם. אמרתי. בסדר, בואי נעבור לארצות הברית. תראי מירב, צריך להגיד את האמת. יש איזה קטע לא טוב שעובר על הימין. כן, אני יודע שאני תכף אספוג גינויים. מי שרוצה להתיימר לומר שהוא מנצח, צריך גם לדעת להגיד שהפסדנו. נכון. טראמפ הפסיד. האלקטורים הצביעו. בדרך לא דרך, אבל כן. כל הזמן מספרים כל יום או יומיים, אני רואה בום, פעם, בום. בואו נראה את הציוץ של גדי טאוב, אם אוריאל הכינה לנו. נראה מה הוא אומר, יש לו הערה נכונה. בואי תקריא, בבקשה. השמחה הכללית של רבים מעיתונאי ישראל על אישרור ניצחונו של ביידן קשורה ישירות לאופן שבו הם סיקרו את אובמה וטראמפ. הסיקור עסק יותר באישיות מאשר במדיניות. כמה אנשים יודעים לומר מה הייתה מדיניותו של אובמה במזרח התיכון ולמה היא נכשלה? אוקיי, צריך להגיד, גדי טאוב היה אחד מאלה בעיניי שמסר מידע אמין, שסיפר מה קורה. שהיה קשוב והביא לנו עיתונות אחרת. סיפר מה קורה עם אנטר ביידן, שאני לא ידעתי, וגילה לי דברים שלצער הרב הכתבים הרגילים לא גילו לנו. והוא גם אומר, הוא אמר לי... עכשיו זה הסתבר כאמיתי. פתאום היום הסתבר כאמיתי שכולם צחקו עליו. אבל אחרי זה גם גדי טאוב מכיר בזה. וכולנו, חברים יקרים, אסור לנו להיות רדופי קונספירציות. כן, חברים, הפסדנו. הפסדנו, למרות שעוד הפעם, קשה לקבל את זה, מצטערת. יאללה, שימי את הציוץ הבא, מוריאל. לא, אין למרות. הפסדנו. כל האלקטורים אמרנו שהם יצביעו. הפסדנו. יאללה, מוריאל. למרות שהיום קראתי משהו מגיא בחור שקצת הייתי. בואי תקריא את זה, בבקשה. לא, אני לא יכולה להקריא את זה, אני מתה. את לא יכולה להקריא את זה? מה, זה קשה לך? לא. אוקיי, אני אקריא את זה. אפילו בתור בדיחה. לא יודע מי הזויה שתלה את זה בחדר המדרגות, אבל שמחתי מאוד להסיר. בצער אנחנו מודים חלילה וחס. זה סיפור אמיתי שקשור לחיסונים. אני חושב שזה מספיק חשוב. הייתה דילמה, אפשר להוריד את זה, הייתה דילמה במערכת.
אצלנו עושים עניינים האם להעלות דברים או לא, אפשר להסיר את הציוץ, וזה קשור לעניין של החיסונים. מירב, את תקחי חיסון? כן, אני אקח. אני בתור חוברת קונספירציות, אני לא אגיד לך שעברו לי עוד מחשבות, אבל כן, אני אקח. ודאי, אני רוצה שהכל יחזור. תקשיב, ערב טוב לרותם סלע. ערב טוב. הוצאת רותם סלע. סלע מאיר. מי זה מאיר? שם שני והסבא. אתה יודע שהשם שלי הוא מאיר. חנוכה וזה, יצא טוב. אוקיי, לא מצחיק כמו שנתניה אומר. בדילי מדובאי. בדילי מדובאי, בדיוק. תשמע, אתה תיקח חיסונים? כן, בנגלה השנייה. גם אני בנגלה השנייה. אולי כדאי מגיל 60, אמר, חשבתי על זה. אנחנו מתקרבים לזה. איך ינון אומר? הכדורים מתחילים לשרוק. תשמע, בוא נתחיל איתך. אתה מקים הוצאת ספרים, סלע מאיר. אתה גדלת באשקלון. כן. למה רצית להקים הוצאת ספרים? קודם כל בטעות. היה לי ספר. ספר של איזה חבר אמריקאי שכתב, מי שראיינתי. מדבר על הקריסה הקרבה של טורקיה ואיראן. הלכתו להוצאות ספרים, אף אחד לא רצה אותו. אמרתי, אני אוציא אותו לבד. ואז דפק לי על הדלת עוד בחור, טוביה טננבום. אף אחד לא רוצה להוציא אותי. 20,000 עותקים אחרי זה. הפנאטיות של ה... יש לי הוצאת ספרים. הרווחת? כן. יפה. אתה הוצאת עכשיו את הספר לאחרונה של חנן עמיהור, ויש את הספר של גדי טאוב, נחים הניידים, סדנה להנדסת התודעה. תגיד לי, אתה מרגיש שעדיין ב-2020 יש ניסיון של השתקת קולות בימין? תראה, קודם כל אני חושב... אל תהיה לי פוליטיקאי. אל תהיה לי פוליטיקאי. אני מול בשביל לא להיות פוליטיקאי, בסדר? אוקיי. הכי כיף להיות איש רעיונות בימין. הכי כיף, הכי כיף. למה? יש שם הכי חופש. בגלל שבשמאל החדר מלא מפוצץ בג'ובים, בעבודות, במיקרופונים, אבל אף אחד לא מקשיב. ובצד שלנו, אתה רואה את זה בתור איש תקשורת, מטוויטר ועד לפה, ואני רואה את זה בתור בן אדם שמוכר ספרים עם רעיונות. יש קהל עצום שרוצה לשמוע. עכשיו, בנוגע לסתימת פיות, יש סתימת פיות. כן, כי אתה חוזר, אתה היית היום בכנס של חבר הכנסת אריאל קלנר, נכון? כן, אריאל קלנר, רגע, רק אני רוצה לשאול, יש קהל צמא ברשתות. הבעיה היא שאני לא בטוחה שזה מחלחל לכל ה... בוא נגיד למיינסטרים שמקשיב לתקשורת רגילה. האם אתה רואה את... תראה, אני חושב שבסופו של דבר, יש כוח מאוד מאוד גדול לרעיונות שעוד פעם, אנחנו מוצאים לאור, ולרעיונות שאתם מדברים עליהם. כיוון שאם באדם הולך עם עיניים סגורות, מספיק שהוא פתח אותם פעם אחת, לרגע אחד, אז הוא איתך, הוא הבין. בוא נשמע. אנחנו רואים את זה בחירות אחרי בחירות. מה שהיה היום... כן, התחלנו עם הכנס. מה שהיה היום זה היה כנס לחופש הביטוי של אריאל קלנר בכנסת. אנחנו באנו ודיברנו משתי סיבות. קודם כל, לאחרונה עשינו קמפיין מחירות מאוד גדול של ספרים. אנחנו לא גוף תקשורת ולא שום דבר. ופייסבוק הורידו לנו את השלטר. באמצע קמפיין מכירות בקורונה, אבירי חופש הביטוי. רגע, אתם עושים קמפיין מכירות לספר, לספרים, ופייסבוק מורידים לכם את השלטר? יותר מזה, הם לא אומרים לנו למה, אין עם מי לדבר. המשמעות שזה להוצאת ספרים בעולם שאין מוכניות ספרים, זה למעשה די קרוב להוצאה להורג. שימון, אפשר לספר לך למה? למה? כי מי שמשקר לא רוצה שיפריחו לו את השקר בכזאת קלות, כמו ש... איזה חוצפה? אז בכל מקרה... פניתם לנציגת לפייסבוק ישראל? פנינו לפייסבוק, לא היה לנו מי לדבר. למזלנו חברי כנסת, אני חייב להגיד, חלק מהם לא רוצים פשוט שאני אגיד מי, אבל מימין ומשמאל פנו לפייסבוק, ו-48 שעות מאוחר יותר הם פשוט הבינו שלא כדאי להתעסק עם הוצאה כזאת קטנה. ולעשות, שמייצרת רעש כזה גדול, והם פשוט הפסיקו עם זה. תגיד, למה אתה לא תובע אותם? תראה, אני יודע, אי אפשר, כי החוק, הם בלתי נתבעים. אולי אפשר, אנחנו צעד ספרים של 6 אנשים שגדלים שנה הבאה מ-15 ל-30 ספרים, כי יש, ברוך השם, צמא מאוד גדול לרעיונות שאנחנו מוציאים לאור. למה לא פונים אליי? מה שאנחנו יודעים לעשות, הטלפון הבא שלי, מה שאנחנו יודעים לעשות, לא, חשבתי להוציא ספר על המסעות שלי עם ראש הממשלה. זה יכול להיות מעניין, לא? דבר איתי אחרי השידור. עם השירים, אוקיי, עכשיו, בוא, זה סתם הייתה בדיחה. מה צריך לעשות כדי שבאמת לא יקרו כאלה מקרים כמו שאתה מתאר, כמו שחבר הכנסת קלנר? למה ב-2020 אנחנו צריכים את ה... להיאבק עדיין על חופש הביטוי שלנו בימין? איך זה יכול להיות? שולטים יותר מ-10 שנים? מה הולך פה?
במיוחד, כן, ולמצרף את זה, באמת, הייתי, כמה שאני מתקשה להזדעזע, הזדעזעתי מזה שפתאום ערוץ 13 החליט לקחת בעלות על האמת. באמת, אנחנו נמצאים בעידן פוסט-מודרני, שכולם מרשים לנו שיהיה לנו נרטיבים משלנו, אפילו היהדות עכשיו בעלייה, שזה משמח. אז אני חושב שברגע שאין לך טיעונים אמיתיים בצד שלך, שני הדברים האחרונים שנשארו לך לעשות זה לשקר ולסתום לאנשים אחרים את הפה. ואני חושב שלאור זה יש להם כוח, זו הבעיה. השלום הפלסטינאים כתנאי לשלום עולם הערבי נפל, סוציאליזם נפל, מערכת המשפט הייחודית שלנו הכי אוליגרכית בעולם, כאילו אי אפשר להגן על זה. הדבר הכי שנשאר לך זה לסתום למי שאומר את האמת את הפה. הציבור הימני, אתה רוצה לסיים משפט? בבקשה. אנחנו יש לנו את הפריבילגיה להתעסק בספרים. מה הכוח של ספרים? ספרים זה הדבר שהכי קשה לסגור לו את הפה. ספרים היו מהגורמים שמוטטו את ברית המועצות. יצא ספר על חיפה לגולג שסיפר מה קורה שם בגולגים. אנשים העבירו אותו מיד ליד, ואם בפנים זה כמו סרטן הפיל אותה. האם אנשי ימין משתפים פעולה עם הוצאת הספרים? כלומר, אני עשיתי מנוי למקור ראשון כדי לתמוך בעיתונות ימנית. בכל מקרה, האם אתה מרגיש שיש היענות, אנשים מתעניינים בסיפורות שאתם מביאים להם? אז תראה, אנחנו הוצאת ספרים עם השיעור רבי מכר מתוך הספרים שאנחנו מוצאים הכי גבוה בישראל מההוצאות לאור העיוניות. ברצינות, מה זה רבי מכר? אז יש כל מיני, יש הכי, נכנסים לטבלאות רבי מכר שבועיות, מגיעים ל-5,000, 10,000 או 20,000 עותקים. עוד פעם, בהוצאה, בספרים עיוניים. יש הרבה מאוד שמה לספרים שלנו. קיבלת כבר הצעה שיקנו אותך מזו הוצאה ספרים יותר גדולה? לא, אנחנו הוצאה ספרים. אנחנו לא הייטק. אבל... לא, תישאר. אנחנו צריכים... אבל בגדול... דווקא אני לא יכול להגיד לו להישאר, כי אנחנו צריכים לסיים את האייטם. אבל בגדול... יש צמא מאוד גדול לרעיונות האלה. אנחנו לא גוף נתמך, אנחנו גוף עסקי, ואנחנו עושים חיים משוגעים. זה כיף להיות השחקן היחיד מאחלת בקרוב לכל הגופים, לערוץ 12, זה נהדר. זכית, רותם סלע, תודה רבה. אנחנו נצא דקה לפרסומות, אל תלכו לשום מקום, תכף תשמעו סיפור מאוד מעניין. דקה. חזרתם אלינו לכיכר הבימה. אנחנו עכשיו נדבר על משהו מיוחד. עיד אל בינת. אל בנת. אל בנת. איפה אתה ניסאי בך? מה אני אעשה? אני פשוט לא רב, יש לי, אני מדבר בניף ג'ורמאי. עיד אל בנת. עיד. עיד זה חג, בנת זה בנות. ונמצאת איתנו חלי. תביבי ברקת. נכון. הצלחת הכל. טוב, תגידי לי, ראש חודש טבת. כן. מה זה החג הזה? מה זה המאורע הזה? חג כל כך קדום, עוד מימי עזרא ונחמיה, זה היום שבו השיבו את הגברים היהודים לשאת את הנשים היהודיות, הייתה התבוללות באותה תקופה, וזה היום ההכרעה, א' בטבת. קצת כמו ט"ו באב. מה זה, כמו ט"ו באב? כמעט, אבל רגע בואו נוסיף על זה עוד. רגע, אבל זה לא מימי החשמונאים? זה מימי החשמונאים, אבל יש עוד תחנה בדרך, זה גם היום שאסתר המלכה הומלכה תחת ושתי. ובספר החיצוני יהודית, אם אתם מכירים את הספר החיצוני, מסופר על גיבורה... הספרים החיצוניים. יש כמה ספרים חיצוניים, נכון? ואחד מהספרים זה על יהודית בת מרירים, משבט לוי, אחת הגיבורות, לצד חנה בת מתתיהו, שתכף נדבר גם עליה. היא מתוארת כאישה מאוד מאוד חכמה, יפהפייה, סגפנית, אוכלת רק בימי שישי ושבת, ראש חודש וחגים, עשירה, והיא רואה ששר הצבא אולפרנס של נבוכנצר האשורי השלישי בדרך לכבוש את בית המקדש. הם מכנים ליד המקום שבו היא גרה בביטוליה, והיהודים לא יודעים מה לעשות, והיא לוקחת אחריות ועושה מעשה, חודרת ממש, חודרת לשטח כמו יעל וסיסרא, מאוד דומה. היא גם עורפת את ראשו, תולה את ראשו במרכז המחנה. הם קמים בבוקר החיילים ונשים על נפשם. אבל את אומרת פה שני דברים בעצם. תכף נתקדם לכיוון צפון אפריקה, אבל רגע, חנה בת מתתיהו גם, חכי רגע. את בעצם אומרת, מצד אחד זה יום הנשים, הבנות, מצד שני את אומרת לי, זה יום שפה הגברים יכלו להתחתן עם נשים. כאילו, עודדו יותר את החתונות. עודדו סיום התבוללות וחזרה לכינוס העם היהודי. האם יש פה עצמה נשית גם? האם הנשים מקבלות, זה משהו מיוחד ביום הזה? עושים להם עוגות?
שמים להם שרשראות. העצמה נשית זה מושג שפחות נמצא בחג הבנות, כי נשים הן חזקות והן עוצמתיות, והנה אנחנו רואים יוזמה נשית של נשים לאורך התקופות השונות. תכף נדבר על חנה בת מתתיהו, אבל המסורות השונות גם הוסיפו עוד נשים גיבורות, קדושות שלהם, אם זה בושייף ולילה סוליקה ושרח בת אשר. אבל הגיבורה הראשית שלך... שרח בת אשר היא דמות מיתולוגית, עוד מימי היציאה ממצרים. היא השבעים. שהיא מספרת, היא אומרת למשה איך נמצאים, נדמה לי, עצמות יוסף ויעקב. נכון, נכון. ושסופרים 70 אנשים, וכתוב רק 69, ואומרים שהיא השבעים. נכון. אבל אם נעזוב רגע את צרח בת אשר ונחזור לחנה בת מתתיהו, הרי אנחנו היום חוגגים את הדלקת נר השישי של חנוכה בראש חודש טבת. אז חנה בת מתתיהו היא הגיבורה של החג. היא ביום חתונתה. עושה מעשה קשה. היא יודעת שהיוונים שגזרו כבר במשך 3 שנים ו-8 חודשים גזרה קשה מנסו, שכל קלה ביום חתונתה צריכה קודם כל להיבעל על ידי האגמון היווני, ורק אחר כך היא יכולה לבוא לביתה. היא אומרת, עד כאן, הגזרות האלו חייבות להיפסק. היא מנצלת את המעמד הרם שלה, והיא עושה מעשה למול כל הקהל שמגיע, קורעת מעלה את סמלת הקלה, עומדת עירומה מול כולם, וזועקת ונוזפת גם, כי יהודה אחיה, אחד מהמכבים, בא לקום להרוג אותה. והיא אומרת לו, עד מתי? שואלת את כולם, מה זה עושה, תחשבו מה זה עושה לנו אנשים, מה זה עושה לזוגיות, מה זה עושה למשפחה, מה זה עושה לעתיד העם היהודי, של מי הבחורים והבחורות? והם במקום להרוג אותה מחליטים לעשות מעשה תחבולה, ובעורמה הם פונים לאגמון ואומרים לו, במקום שהיא תיבעל על ידיך מפאת היחוס שלה, היא צריכה להיבעל על ידי המלך. וכמובן שהמלך שמח, ובתהלוכה הם מגיעים לבית המלוכה, ושמה פורץ מרד המכבים. אישה עוררה את מרד המכבים, זה נמצא במדרש, וגם רואים את ראשי מספר למה נשים מחויבות בהדלקת צינורות בגלל המעשה. למה זה נודע דווקא? למה נשים מחויבות או מצוות במצוות הדלקת נרות? בגלל שאישה עשתה את הנס, ואנחנו לא כולנו, לא הרבה יודעים. עכשיו אני אגיד לך מה הנקודה. דווקא בצפון אפריקה, כן, זה המקום שדווקא המנהג הזה קונה לו שביטה. אני פחות מכיר את זה באירופה, אצל האשכנזים. Mm-hmm. זה יותר אצל הצפון אפריקאים. למה? קודם כל, ראשי החודשים הוקדשו לנשים, כי נשים לא השתתפו בחטא העגל, וגם ביהדות, נכון. עדות אשכנז, זה תמיד ראשי החודשים הם יום שלא עושים בו כל מלאכה, ונשים מתלבשות חגיגי ומתכנסות. פה מצטרף נס החנוכה, ונשים יוצאות צפון אפריקה שימרו את זה, כי אולי לא הייתה להם מהפכה קומוניסטית, ואולי כי לא הייתה להם שואה, ואולי גם ואולי כי ראשית הציונות לא הצליחה להכניע אותם. כי גם לא ניסו למצוא חן בעיני השכנים שתיים הגויים באירופה, אבל תמשיכי. מקבלת. ובטריפולי, אנשים שמעידות על עצמם שהם נישאו בזוגיות טובה, מברכות את הרווקות בחברות איתנה ובזיווג הוגן. בתוניסיה מקיימים בת מצווה משותפת לכל בנות הבת מצווה באותה שנה. ממש. בסלוניקי מכניסים את כל הנשים בחדר אחד, מכנסים אותם להתוועדות, ואנשים מבקשות סליחה אחת מהשנייה, ממש כמו ביום כיפור. ויש אפילו בוררות שהתפקיד שלהם לפייס. כלומר, העצמה נשית מתחילה בעולם המזרח הרבה, הרבה לפני שהמערב מכיר את הדבר הזה. במקום העצמה נשית, עוצמה נשית. עוצמה נשית. מי שסיפר את הסיפורים עד היום הם הגברים, ואנשים הם חלק בלתי נפרד מתוך ההצלחה והיוזמות להציל את העם היהודי ולהוביל אותו לאחדות, ללכידות, לפיוס, כמו ששמענו, לשמחה. מה נאחל לך? אחת בשנייה. נאחל לכולנו שנה של אחדות, שאנחנו נצליח ביחד לגשר על הפערים ולהרבות בערבה, ושהקורונה תסתיים. דרך אגב, בקרוב יש את סעודת יתרו, שזה חג הבנים, שהיא לסיום המגפה. תבואי לדבר איתנו גם אז. תודה רבה לך, חלי. חג בנות שמח, עיד אל בנת שמח. תביבי, זה הרופא שלי. נכון. ועכשיו, אנחנו עוברים בשידור ישיר. תודה רבה לך, מירב אלחדיף. תודה רבה. אנחנו עוברים בשידור ישיר לאראל סגל ובועז גולן, מערוץ 20, האולפנים המרכזיים, הסיפור המרכזי. ערב טוב, חג שמח וחודש טוב לכם.